יאללה, קוד. יאללה. Okay, oh, baby. Okay. קח את זה ממני. פליי? give me kuskus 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 give me kuskus
האוכל לא מוכן, אני לא אני. עושה קוסקוס שלך, זה אני. קיבלתי בחריף, אני לא אני. קיבלתי מלאה, זה אני. ואם אני רעב, אני לא אני. איך בא לי על הקוסקוס, זה אני. אם לא תתני לקוסקוס, אני לא אני. אוהב הקוסקוס חם, זה אני. שקוסקוס לא מוכן, אני לא אני. עושה קוסקוס שלה, קוסקוס קטן, גימי גימי קוסקוס, גימי על השולחן. גימי גימי קוסקוס, גימי קוסקוס שלך. גימי גימי קוסקוס, גימי אני מוכרח. גימי גימי קוסקוס, גימי קוסקוס שלך. גימי גימי קוסקוס, גימי אני מוכרח.